הנמל זה חלק ממש מרכזי מהעיר בחיפה. אתה רואה אותו מכל שכונה כמעט. אחרי זה חלק שלו מבצבץ. יש משהו בגודל שלו שגורם לך להרגיש כאילו אתה גר בעיר אמיתית. חיפה זה עיר פועלים עדיין באופי שלה. היא מאוד מורידה אותך לקרקע. סבא שלי היה ימאי, ואני זוכר איך בתור ילד היינו יורדים לנמל לפגוש אותו אחרי שהוא היה חוזר מהפלגה של כמה חודשים בים. לכל חיפאי יש זיכרונות מהנמל. בעצם כל השנים האלה הנמל היה סגור, הוא לא היה מחובר לעיר. ומאז שאנחנו ילדים יש דיבור על זה שיום אחד יפתחו את הנמל. ועכשיו זה מתחיל לקרות עם הטרמינל שהופך למתחם הופעות גדול, וזה רגע מאוד מיוחד בשביל העיר ובשביל החיפאים. זה משמח מאוד שהזמינו אותנו לקחת חלק בזה, ושיכולנו לעשות ציור שישפיע על העיר שלנו. הציור שעשינו בנמל זה בעצם הציור הכי גדול שעשינו עד היום. משהו כמו 3,000 מטר רבוע. המבנה שציירנו עליו נקרא האנגר 15, ואפשר לראות אותו כמעט מכל מקום בעיר. גם מההר מלמעלה וגם מהעיר התחתית ומהרכבת. וגם מהים, מהאוניות שמתקרבות אל החוף. היה חשוב לנו לעשות משהו שיעבוד מכמה זוויות. יש משהו עוצמתי שאתה הולך בנמל ליד הפונטים הענקיים האלו. רצינו לעשות משהו שישתלב עם הצבעוניות הטבעית התעשייתית של הנמל. הריחות של הגריז והשמן ישר זורקים אותי לזיכרונות מהילדות מסבא שלי, שגם הוא היה ימאי. יש איזושהי תחושה נוסטלגית כזאת שנוצרת, כאילו הזמן נעצר, כאילו הרגע הזה קרה כבר. והמושג הזה של עיר נמל, עיר תעשייתית, מגדיר מאוד את אופן העשייה שקורית בחיפה. העבודה וה-DIY מאוד מחובר לאופי החיפאי. חיפה תמיד הרגישה קצת יותר מקורקעת, straight forward. אנשים לא מחכים לאיזו הזדמנות מבחוץ, אלא מתרכזים בעשייה, כי רוצים שדברים יקרו בעיר. ובאופן טבעי זה מניע מאוד את העשייה המשותפת בעיר הזאת, בין אנשים שונים, בין מגזרים שונים. זו תקופה שלכולם קשה למצוא תקווה בכל העולם, ובמיוחד במזרח התיכון. וחיפה היא מקור גדול של תקווה בשבילנו, כי המציאות פה באמת מוכיחה יום-יום שיש דרך לחיות יחד. זה תמיד נתן לנו הרגשה שאנחנו חיים במקום יותר גלובלי, יותר פתוח לעולם, מדברים פה כמה שפות, חוגגים פה חגים שונים של תרבויות שונות. בחלום שלנו הנמל הזה הוא שער שמחבר את המדינה לעולם ולמזרח התיכון, ואתה יכול לעלות על אונייה ותוך כמה שעות להגיע ללבנון או לסוריה, וזה משהו שנשמע כאילו דמיוני לגמרי במציאות שלנו. אבל חלק מהתפקיד שלנו כאמנים זה לא רק לשקף את המציאות, אלא לעזור לאנשים לדמיין מציאות אחרת.